הגענו לכאן לדרום עם משלחת של שגרירי אום מכל רחבי העולם לראות את האתגרים של מדינת ישראל. People are talking a lot about Israel, and some people are saying at the United Nations we are talking too much about Israel. But I think at least what is necessary is that we should know what we are talking about. כאן מבקרים בכיפת ברזל, מראים את הטכנולוגיה הישראלית שמצילה חיים בישראל. חשוב מאוד שהשגרירים מגיעים לפה, פוגשים את התושבים, פוגשים את החיילים, מבינים את האתגרים שלנו. Seeing the threats with our own eyes, seeing actually the history and everything, it makes you understand better the situation here.